זה הבחור שלנו. נראה כמו איזה... הוא לא נראה בן מיעוטים. לא, ממש לא בן מיעוטים, הוא מדבר עברית לחלוטין. אבל אנחנו יודעים שזה הוא? כן, כן, הוא פותח את התיק, מוציא את הנשק, מתחיל לראות. אוקיי. רואים פה את כל הפיגוע. תראה, הבן אדם שתי דקות לפני שעושה פיגוע, קונה ירקות, קונה קשיו. הוא לא נראה בן מיעוטים. לא, לא. תכף נשמע את הבחור. מה זה, יש לו משקפיים לפני? כן, נכון? וזקן? זקן לא ראיתי, אתה ראית זקן? לא ראיתי, זה לא היה זקן. עכשיו רואים אותו יוצא מוציא את הנשק? שם פה על הזה את העגלה, פותח את התיק, מוציא את הנשק ומתחיל לראות. תראה, מחזיר. תחזור רגע להביא אותו לקחת את היד בנייד. תחזור לכם להביא את היד בנייד. הנה זה קורה, סקל הוא זה. סקל. סקי יבוא עם תעודת שוטר עם יד בנייד זה התיק שמצאנו, לא? עם הקוראן? יש שם קוראן. יש שם קוראן? סקל הוא זה, סקל. מוציא את הנשק. זה עוזי. זה עוזי. זה אוטומט. עכשיו כל רגע. לגבי האזור, זה נמצא בבנדרים ירי, והחניון הפרמי. וכרגע... תקשיב אחי, אחד בודד יורה עם עוזי בא מכיוון צפון, בורח לכיוון צפון על הפאה